יש לנו בישראל הרבה מאוד בעיות. יש שלטון של הטייקונים, יש איומים קשים מאוד על מערכת הרווחה, יש שחיקה של מערכת הבריאות הציבורית, יש פגיעה קשה בזכויות עובדים, יש חוקים גזעניים, יש ממשלה שמעדיפה התנחלויות וכיבוש על העתיד של כולנו. אבל באחד במאי השנה אנחנו ראינו במיוחד את האפשרויות. ראינו את ההתגייסות ואת הנכונות של אנשים לצאת ולהפגין. האחד במאי חי מכיוון שהוא מאוד אקטואלי. הוא יום של מאבק, יום של התגייסות למאבק, ויום שבו אנחנו לא רק באים לטעון כנגד המצוקות ולהשמיע את הכאב, אלא במיוחד לבטא את ההתגייסות. לכולם! חינוך! חינם! לכולם! לכולם! אם יש דבר שאנחנו צריכים להכריז עליו מאבק, זה מאבק נגד הדיקטטורה הכלכלית הקיימת במדינת ישראל. המאבק ליום עבודה של 8 שעות ולזכויות סוציאליות הוא זה שהוליד את האחד במאי. אנחנו צריכים להיזכר שהתארגנות עובדים היא לא עניין של צורת שלטון, היא עניין של דמוקרטיה אמיתית, דמוקרטיה גם בשעות העבודה, גם בשוק העבודה. כשרוב העובדים לא מאורגנים, חווים חוסר ביטחון תעסוקתי ומסתכרים מעט מדי, מתוך ההריסות האלה קם מחדש הכוח של עובדים להתארגן. התשובה להחלטה! מהפכה! התשובה להחלטה! מהפכה! כחברת הנהגה בכוח לעובדים, יחד עם חברותיי, יעל פוניש מפעילית רפואה משלימה, אליזה ידי מסניף המשפחתונים, לימור אהרון מסניף האופ, יפית יצחק, יו"ר אספת הנציגים שלנו, וליאת יקיר ממייסדות כוח לעובדים. יש לנו גם כמה גברים לא רואים כל כך. לקחתי על עצמי לקדם מנהיגות נשים בעולם העבודה. נשים חייבות להתארגן, להוביל שינוי, כי פגיעה שיטתית בפרנסה של מאות ואלפי נשים מסתתרת מאחורי המדיניות הציבורית שנראית ניטרלית מבחינה מגדרית. לא, לא יעבור, הפשיזם לא יעבור! לא, לא, לא יעבור, הפשיזם לא יעבור! העולם שלנו מאוד דיאלקטי. ככל שמחריפים האיומים, נוצרות מולם תגובות, נוצרת מולם התנגדות. זה טבעו של העולם. והשנה אנחנו ראינו מאבקים מדהימים. אנחנו רואים התעוררות מרשימה של אנשים, נשים, צעירים, צעירות, לעשות לשינוי העולם הזה, כי אנחנו מבינים שעולם אחר הוא אפשרי.